לכווץ וללחוץ את הכדור בעזרת שתי הברכיים. ללחוץ את הכדור בעזרת שתי כפות הרגליים. להרים את הרגליים באוויר. להישען. לכווץ את שרירי הבטן. יופי. ולספור עד חמש. להניח את הכדור על מפרק הירך. לגלגל אותו במורד הרגל עד לאן שאת מגיעה. לשחוט, להטות את הגב. כף רגל בפלקס. לשחוט ולספור בין 5 ל-10. וכעת להרים את הרגל באוויר ולגלגל את הכדור חזרה למפרק הירך. הגדלת טווח הסיבוב כשהעקב מונח על הכדור וכף הרגל מסיימת את המעגל. שתי רגליים ישרות באוויר, מנותקות מהרצפה, עולות ויורדות לסירוגין. מספריים ישרות.